עכשיו בענייני חינוך, משרד החינוך חושף את נתוני הזכאות לבגרות בישראל, גם איזושהי תמונה משוקללת על, מצב החינוך, תכף ניגע בזה, בית ג'אן ירדה מהפסגה למקום השני, ואנחנו מנסים לברר האם חשיפת הנתונים האלה ונתונים נוספים, איך כל זה, אם בכלל, הולך להשפיע על רישום התלמידים לבתי הספר. מנשה לוי, יושב ראש התאגדות מנהלי בתי הספר, שלום לך. שלום וברכה. מנשה, אתה טוען שפרסום התמונה החינוכית שמדרגת את בתי הספר הולך בעצם לפגוע במוטיבציה שלכם להתמודד עם תלמידים שמתקשים? תסביר לנו את זה. תראה, משרד החינוך פרסם ציונים בארבעה, של כל בתי הספר בארבעה תחומים עיקריים. התחום האחד זה ערכים ואקלים בית ספרי. התחום השני שבהם כל בתי הספר נמדדו היה התחום של נשירה והתמדה. התחום השלישי, הפיתוח המקצועי של הצוות החינוכי. ורק בתחום הרביעי ציין משרד החינוך את הציונים בהישגים הלימודיים. דהיינו, זכאות לתעודת בגרות. עכשיו, משרד החינוך לא התכוון בכלל לדרג את בתי הספר באיזושהי טבלה משווה. אני שמעתי מפיו של מנכ״ל משרד החינוך, שדעתו ממש ממש לא נוחה, והוא מתנגד לכל ניסיון לרייטינג של בתי הספר בטבלאות אקסל. מה שקרה בפועל בשטח זה שאמצעי התקשורת כמעט ולא התייחסו, כמעט ולא התייחסו לשלושת התחומים הראשונים שהזכרתי. לא, אני רוצה להניח אבל שהבעיה היא לא בכלי התקשורת, אלא גם בעצם הכלי הזה שבנה משרד החינוך, ואולי אתה יודע מה, תיתן לי דוגמה מבית הספר שאתה מנהל, בית הספר מעיין שחר בעמק חפר, איך הדירוג הזה, אתה אומר, הולך לפגוע בך? תראה, אני רציתי לומר משהו בקשר לבתי הספר, בבקשה. שהוכנסו לאותה טבלה של רייטינג, מצד אחד בתי ספר פריפריאליים, פריפריה חברתית, שהכניסו אותם, התקשורת כמעט כולם, הכניסו אותם לטבלה אחת עם בתי ספר ממיינים, סלקטיביים, שלהם יש תלמידים מחתך סוציו-אקונומי די גבוה. איזה סיכוי יש בהשוואה הזאת מול בתי ספר פריפריאליים שהגיעו בתחום הרביעי? כי לא התייחסו כמעט לשלושת התחומים האחרים שציינתי, גם אתה אגב לא מתייחס לזה, אלא לתחום הרביעי. איזה סיכוי יש להם בכלל? בתי הספר האלה בקושי יגיעו אולי אחרי מאמץ רב לזכאות של 60%. בעיניי, 60% האלה טובים 10 מונים מה-100% זכאות לבגרות של בתי ספר ממיינים סלקטיביים ממרכז הארץ. עכשיו, אתה דיברת על בית הספר שלי. תראה, כן. ההשלכות הקשות של פרסום כזה סלקטיבי של הנתונים בתחום אחד בלבד של חוקת זכאות, כן. פרסום אבל כאשר משרד החינוך, לא מוסרי, אבל לא הוגן, יגרמו לכך שמנהלי בתי הספר יבינו את חוקי המשחק. כן. אם כולם מתמקדים, ההורים והתקשורת וכל העולם ואשתו, מתמקדים אך ורק בחוקת הזכאות, אבל כאשר מנשה, אבל כאשר משרד החינוך בעיקר, כן, בשיפור, אוקיי, מקומו של בית הספר בטבלה של חוקת הזכאות. אוקיי, אבל כאשר משרד החינוך מחליט, כאשר משרד החינוך מחליט לדוגמה לתגמל כספית בתי ספר על הישגים, גם זה מגדיל את הפער. כלומר, במקום להפנות את הכספים האלה לחלשים ולצמצם את אותם פערים מהחזקים, גם בעניין הזה התקוממתם? נכון. התקוממתי בעניין הזה ופרסמתי את דבריי גם בתחום הזה. אני לא מנקה את משרד החינוך מהאשמה שיש לו בעניין הזה. אני רק אומר לך, ואני חוזר ואומר, מנהלי בתי הספר שיבינו את חוקי המשחק וחוקי הרייטינג, יתחילו להנשיר תלמידים יותר, לא לקבל אוכלוסייה של תלמידים חלשים, מתקשים, יגידו להם, תלכו, חפשו לכם בית ספר אחר. Okay. אנחנו כרגע במשחק אחר, כי המוטיבציה לטפל באוכלוסייה הזאת דווקא, של המתקשים, תרד פלאים. ודווקא התלמידים האלה, דווקא התלמידים האלה, זקוקים לבתי הספר יותר מתלמידים אחרים, מצטיינים, שאתה יודע מה, גם איתנו וגם בלעדינו, הם יגיעו לזכאות לבגרות והם לא צריכים אותנו. לעומת זאת, התלמידים שצריכים אותנו, אנחנו נגיד להם, חפשו לכם בית ספר אחר. אוקיי, מנשה לוי, תודה רבה לך, יושב ראש איגוד מנהלי בתי הספר, תודה רבה. בבקשה, בבקשה.